אל משה, מקוצר רוח, בעבודה קשה. רש"י, לא קיבלו תנחומין מקוצר רוח. כל מי שהוא מצר רוחו ונשימתו קצרה, ואינו יכול להאריך בנשימתו. כבר לא יכולים יותר, גמורים, לא יכולים להקשיב מה שהוא אומר. מה הוא אמר? הוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי והבאתי, לא מסוגלים לשמוע. קושיה, אבל סוף הרשע הקודמת כתוב, ויאמן העם וישמעו כי פקד השם את בני ישראל, וכי ראה את עוניים ויקנו והשתחוו, שמחו מאוד על הבשורה שסוף סוף יש גאולה, האמינו, ופה פתאום לא שמעו. איך זה? כי יש הבדל מה שריבונו של עולם אמר אז ומה שהוא אמר עכשיו. אז הוא אמר שהשם פקד את עמו והגאל אותנו. נו, לזה מחכים הרבה זמן. אבל עכשיו הוא אמר שזה לא ביום אחד, זה חמישה שלבים. כי אחרי משה רבינו דיבר אל פרעה, ותכבד העבודה על אנשים, והם צריכים לרוץ, צריכים כשבת אבן, במצב נעשה יותר גרוע, והם באו את תלונות עם משה רבינו. אמרת שאתה תגאל, ולא גאלת כלום, עד רבה, החמרת את המצב. באו בתרוניה גדולה מאוד נגד משה רבינו. משה רבינו לא ענה להם, אלא בא אל ריבונו של עולם ואומר לו, למה שלחתני? מה יצא לנו מכל זה? אז משה רבינו שב אל ריבונו של עולם עם טרוניה. מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, בשמך, הרע לעם הזה. והצל לא הצלת את עמך. ואמר השם משה, עכשיו יסתדר. עתה, תראה, אשר עשה לפרעה. כי ביד חזקה, יש עליכם יד חזקה, ירשם ארצו. אבל איך? איך? אמור לבני ישראל, הוצאתי אתכם, הצלתי אתכם, גאלתי אתכם, לקחתי אתכם, הבאתי אתכם. אמרו, זה אנחנו לא יכולים. אין לנו כוח לחכות. אין לנו סבלנות. אנחנו לא יכולים. איי, איי, איי. אז מה יהיה? זה לא בסדר. נכון, זה לא בסדר. אבל מעשה שאמר החפץ חיים, היי, בני ישראל,
הם קטני אמונה. אמר לו תלמידו רבי נפתלי, בני ישראל במדבר, במצרים, אחרי 210 שנה, היה להם קוצר רוח ועבודה קשה. אז מה אתה רוצה, עם ישראל אחרי 2,000 שנה, של ייסורים הרבה יותר נוראים? אמר לו החפץ חיים, אתה צודק. אתה מליץ יושר. אנשים קשה להם לסבול עוד ועוד ועוד. עבודה כל כך קשה במצרים. וצריכים לסחוב. ומכים אותם. השוטרים עצים. תגמור את מלאכתכם. ולקחו קודם את הילדים ושמו ביאור, ומי שלא הספיק, את הלווינים, דוחפים את התינוק בתוך החומה. אנחנו לא יכולים. אז השם אומר לו, השם אומר למשה רבינו, זה גם מובא ברש"י, על הפסוק קוצר רוח ועבודה קשה, שהאבות, הבטחתי להם ולא קיימתי, והם לא התלוננו, ואתה מתלונן. זה שמי, שמי השם, השם שמבטיח ועוד לא מקיים. ואל שדי, מבטיח עוד לא מקיים, השם מבטיח ומקיים. והם לא יוררו אחרי מידותיי. זה נקרא סבלנות. סבלנות היסטורית. ההבטחות האלוקיות תמיד מתקיימות. אבל לא מיד. נער הייתי וגם זקנתי ולא ראיתי צדיק נזה וזרו מבקש לך. יש מקומות נהגו לומר את זה בשקט. כי אולי אתה מזמין צדיק, וזרו מבקש לאחם. או אתה מבקש אדם שמבקש לאחם, והוא צאצא של צדיק, אז שותקים. אבל זה כתוב. תשובה, תסתכל בכל המזמור. זרו לא מבקש לאחם. הוא לא אמר בנו, הוא לא אמר נכדו. הוא אמר זרו. כמה דורות זה זרו? לא יודע. 3, 5, 10. צריך סבלנות היסטורית. אנשים לא מסוגלים להתרומם לתקוות של נצח כאשר הם עמוסים בקשיים של יום יום. בגמרא מנחות בהתחלה. רב אחד שאל את השני שאלה, הוא לא ענה, אבל שאלתי אותך שאלה. אני לא יכול לענות, אני לא יכול להתרכז. אין לי אוכל בבית. אפילו רב גדול, אני אוכל בבית, הוא לא מצליח. העם, האנשים, קשה להם עם ארוך. הם אוהבים קצר. הרב קוק אומר, באורות הקודש חלק ב', שהתיאוריה האבולוציונית, 13.5 מיליארד שנה, ויצורים, 2 מיליארד שנה, 4 מיליארד שנה, יצורים חיים. זה לא קשה לתאם את זה עם מעשה בראשית. למה? כולם יודעים שמעשה בראשית זה משל, זה לא כפשוט. אבל מה שקשה להם זה לקלוט שזה תהליך ארוך. הם אוהבים
דברים גומרים הולכים. ודאי אדם צריך להיות זריז. מידת הזריזות, מסילת ישרים. אבל ההיסטוריה היא לא זריזה. וגם הקדוש ברוך הוא. מנהיג היסטוריה לא זריזה. הרב קוק משתמש בביטוי. כאילו רשלנות של הקדוש ברוך הוא. רשלנות. מה זה פה? 13.5 מיליארד שנה. אמרתי קודם, הופעת החיים. הופעת החיים זה היה חיידקים. קורונים. על 2 מיליארד שנה הם שלטו על פני כדור הארץ. לא אי אפשר קצת עם זה לזיז כבר, מאז שמחיידק יעשה תא. ודאי, עובדים על זה. זה בטיפול. 2 מיליארד שנה. אנשים לא קולטים את זה. הם אומרים, הקדוש ברוך הוא, עצלן, רשלן. חס וחלילה. יש דברים שלוקחים זמן. כמובן, קיצוניות הפוכה. מה עם הכסף שאתה חייב לי? יש דברים שלוקחים זמן. מה יהיה ימי דברים הולכים לדעת? תחזיר את הכסף. אבל תהליכים היסטוריים של אומה, ושל אנושות. ודאי זה לוקח זמן. אז הם לא יכולים לבלוע את תורת האבולוציה. האומס במצרים, האומס הנפשי, הדיכאון, החולשה, הייאוש, יראי השם וישפוט. משה רבינו לא כועס. הוא מאשים את עצמו. איך אתה יודע? כי השם אומר לו, דבר אל פרעה. אז הוא אומר, איך אני אדבר אל פרעה? הן בני ישראל לא שמעו אליי. ואיך ישמעני פרעה? רש"י. איך ישמעני פרעה? זה אחד מ10 קל וחומר שבתורה. אם העם לא שומע אותי, קל וחומר פרעה. איזה קל וחומר? העם לא שמע בגלל קוצר רוח ועבודה קשה. פרעה אין לו קוצר רוח ועבודה קשה. נופל הקל וחומר. תירוץ ראשון. משה רבינו לא תלה את זה בקוצר רוח ועבודה קשה. הוא בנדבותנותו אינסופית תלה בעצמו. ואמר, אני ערל שפתיים. אני לא יודע לדבר. אז אני, הוא לא מבין אותי. אם עם ישראל יודע לדבר, איך ידע לדבר עם פרעה? זה ככה מסביר הראם על רש"י, כדי להציל את הקל וחומר. יש אומרים, גם פרעה יש לו קוצר רוח ועבודה קשה. אמנם הוא לא עבד, אבל הוא חרד. על מצרים. אם תוציא את כל כוח האדם הזה, שבונים, מה יהיה? הוא בלחץ אטומי. אולי יהיה מסוגל לומר, תלכו. הוא בעבודה קשה, לא אישית עובד קשה. הוא מחזיק את כל הכלכלה, ואי אפשר שילכו. אבל זה הם רוצים... לא, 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 לא. הוא לחוץ. היו לפעמים שביתות פועלים. בהתחלת התנועה הסוציאליסטית. בגלל התנאים, תנאי עבודה קשים מאוד. פועלים, התאחדו, לא הלכו לעבודה. המעסיקים הזיקו את המשטרה, הביאו אותם בכוח לעבודה.
אבל אתם מיליונרים, מה אתם לא רוצים? אנחנו רוצים להישאר מיליונרים, אז זה צריך לעבוד. אבל הוא האשים, זה שני פירושים. גם פרעה יש לו קוצר רוח ועבודה קשה מסוג אחר. פירוש שני, משה רבינו אמר בגלל שאני ארד שפתיים. וכי כל זה הולך על מה שרשי הסביר, קוצר רוח, אין להם אוויר לנשימה, בגלל העומס. אבל יש פירוש אחר, של אור החיים הקדוש. קוצר רוח זה חסר רוח, חסר רוחניות, חסר תורה. אם יש תורה, מחזיקים מעמד, אבל אין תורה, אז מתפרקים. זה קוצר רוח. יותר מזה, הרחיב רבי נחמן. בליקוטי אמרים בית פבע. בית פבע. שיש שלושה מצבים. יש אדם מאמין, יש אדם כופר, יש אדם חצי מאמין, חצי כופר. אדם מאמין, אמונה שלמה. כופר, אף אין רוח בהם. תהילים. קוף למד, היי. אין בו רוח. אין בו רוחניות, אין בו כלום. יש באמצע. קוצר רוח. רוח, אין רוח, יש רוח. אבל... קוצר רוח. וכשיש קוצר רוח, זה קשה. זה עבודה קשה. בית פיבב. דע. שעל ידי שהעולם הם מקטני אמנה. על כן הם צריכים לתענית דיינו עבודות קשות. כדי לחלץ. מקטנות באמונה. כי בוודאי ידוע שאפשר לעבוד השם מתברך בכל דבר. אני מדלג. והכפירות הן מבחינת אף אין יש רוח בהם. שאין בהם שום רוח כלל. והקטני אמונה הן מבחינת מקוצר רוח. שהוא כמו ממוצע. דיינו שאין להם אמונה שלמה שהיא מבחינת מעריך רוחו. כמבואר במקום אחר. ליקוטי המרם, ליקוטי מוהר"ן, א' קנ"ה. ואף על פי כן אינם כופרים לגמרי, שאין להם רוח כלל, רק כמקום המוצע. רוחם קצרה, מכינת מקוצר רוח, ועבודה קשה, שמחמת, שהם מבחינת קוצר רוח, מחמת שהם קטני אמונה כנ"ל, כנ"ל, כנ"ל. יש כמה בחינות בקטני אמונה, יש אפילו צדיקים שהם קטני אמונה. כמו שדרשו רבותינו על הפסוק, כי מי בז יום קטנות, מי גרם לצדיקים שהתבזבז שולחנם לעתיד לבוא, על שלא האמינו. במה לא האמינו? לא האמינו שזה גאולה בזמן עזרה, ולא עלו לארץ. עכשיו, הדברים האלה של רבי נחמן הם קצת חידוש. אבל בשביל זה כתוב אור חיים. קוצר רוח זה לא המעמסה הפיזית. זה חוסר אמונה. בדור שלנו עוד יותר חמור. אין מאמסה פיזית. אז למה יש קוצר אמונה? אז אולי בגלל... למה יש קוצר רוח ועבודה קשה?
אולי זה קוצר אמונה. מי בז ביום קטנות? צדיקים שאינם מאמינים. בשיחות הר"ן, אוף קופמן, כשאמר לי עניין הנתפס בליקוטי עניין אז סימן פיוו, על הפסוק מקוצר רוח ועודה קשה, על קטנות אמונה וכולו, עמדתי לפניו כמשתומם, ומחשבותיי היו טמאים בעניין זה, כי נדמה לי שיש לי אמונה קצת. ענה ואמר בלשון גערה, קצת אומר, ואם יש לך אמונה, אין לך אמונה בעצמך. הוסט אינדיר, קין אמינה, נית. אין לך אמונה בעצמך. מזכיר מיד מאמר רבותינו, זכרו לברכה, כי מי בז יום קטנות? מי גרם לצדיקים שהתבזבז שולחנם לעתיד לבוא, קטנות שהיה בהם בעצמם, שלא האמינו בהם בעצמם. ורש"י זכרו לברכה פירש שם כפשוטו קטנות אמונה, אבל מדקדוק לשון הגמרא, שאמרו שם קטנות שהייתה בהם, קטנות בהם. נראה מבואר דברי רבינו זכרו לברכה, שעיקר קטנות האמונה שלהם היה בהן בעצמם, ויש לפרש לפי זה שלא האמינו בקדוש ברוך הוא, אבל כתוב שלא האמינו בקדוש ברוך הוא. אבל לא הייתה אמונה בהם. אז במי לא הייתה אמונה? לא האמינו בקדוש ברוך הוא שהוא טוב לכל. והם חשובים וגדולים בעיניו, התברר. ומחמת זה, היה בהם קטנות. לא מגיע לנו להיגאל. וזה היה עיקר הקטנות האמונה שלהם, מה שלא האמינו בהם בעצמן. ולכן יש לך כוון גם פירוש רש"י לזה. שרש"י אומר, שרבי נחמן אומר לא אמונה בעצמם, הקדוש ברוך הוא לא אמונה בקדוש ברוך הוא. כן, בגלל שאין להם אמונה בעצמם, אין להם אמונה שהקדוש ברוך הוא יגאל אותם. והכלל המובן מדבריו, שאדם צריך שיהיה לו אמונה בעצמו, שגם הוא חביב בעיני השם מדבריו. כי לפי גדולתו וטובתו של השם יתברך, גם הוא גדול וחשוב בעיניו יתברך, כל אפילו הכי קטן. הוא כבר מבואר עניין זה כמה פעמים, שאין זה ענווה להיות במוחין דקטנות רז ושלום. מוצרים לבקש הרבה מהשם יתברך, תזכות לדרכי ענווה באמת. עיין ליקוטי בזה. עוד כמה מקומות. ראש השנה, וכו' וכו'. אז אדם צריך להאמין בעצמו. להאמין שגם אם הוא לא שווה, הוא שווה בעיני הקדוש ברוך. כי לאט לאט נתקדם, צעד קטן, לפום צער האגרה, השכר הוא לפי הצער, ולפי הקושי. אחד המרבה, אחד הממעיט, בלבד. שיכוון ליבו לשמיים. אם כן, הסברנו שני פירושים שלא סותרים. מה זה קוצר רוח ועבודה קשה? קוצר רוח ועבודה קשה זה מעמסה. מעמסה פיזית נוראה. אין זמן לחשוב על דברים אחרים, צריך לחשוב על מה אני אוכל הערב ומי לילדים. פירוש שני, קוצר רוח, זה חסרון רוחניות, אור החיים, נועם אלימלך, רבי נחמן. מי שיש בו תורה, הוא מבין שכך הם הדברים. במקרה, אתמול היה כנס, זום, של ארגון מעלה. באתי הביתה, ראיתי קרטון. זה, אתה מוזמן לסעודה, בזום. כלומר, היו שתי מנות מוכנות כאלה, ארוזות, לי ולאשתי, שני כוסות במתנה, שתי שקיות תה במתנה, ולחם וכל מיני אוכל, וסלט וזה. מה, אפשר לעשות כנס בלי אוכל? טוב, בסדר. אשתי אמרה, תרוס את הכל בשקית,
תן לאנשים בבית אל שאין להם לאכול. לא, רווח נקי. טוב, דנו הרבנות הראשית, הרבנות הראשית. נתתי שיעור, אז הצטרפתי, אז באמצע נעלמתי, ואחר כך הצטרפתי. הוא אומר, המנחה, הנה אתה. מה אתה אומר? כן, אמרו, הרבנות הראשית היא לא שווה, היא לא עושה כלום, בלה בלה בלה, היא בידי החרדים, וזה, מכירים כל הטענות. אז מה אתם רוצים? לעשות רבנות ראשית אחרת. וכל קבוצה תעשה לה רבנות ראשית. וכל קבוצה הזו של הכשרות, אמרו, הרבנות הראשית לא מטפלת בכשרות כמו שצריך, בלה בלה בלה. אמרתי, צריך סבלנות, זה הכל יסתדר. ילד קטן, אין לו. הוא לא סובל בעיות בלתי פתירות. הוא צריך פתרון מיד מיד. מבוגר יודע, צריך להתעזר בסבלנות. זה יסתדר אחר. אנחנו יודעים שהרבנות הראשית היא לא שלמה. גם המדינה לא שלמה. גם אתה לא שלם. גם אני לא שלם. אז סבלנות. זה יסתדר. מה השם אמר למשה רבינו? הוא אמר מה לא אמר. כן, אבל לא שמעו. מה לעשות עכשיו? אמר, ויצווים על בני ישראל. אני נותן לך פקודה. כן, מה פקודה? רש"י. להנהיג גם בנחת ולסבול אותם. בנחת, בסבלנות. תסבול אותם. אל תתעצבן. ספרי בעלותך. הם תחנים, נכון, הם כופרים, הם תחנים, אלא על מנת שתקבלו עליכם. זה הנשיאים שמינם משה רבינו, שיהיו מקללים אתכם וסוקלים אתכם באבנים. אתה רוצה להיות מנהיג, אתה צריך לחטוף אבנים. במדבר בעלותך, יוד א', יוד ב'. היי, אנוכי הריתי את כל העם הזה, אם אנוכי ילידתיהו, כי תאמר אליי שאו בחיקך, כאשר יישא האומן את היונק על האדמה אשר נשבעת על אבותיו. רש"י, כי תאמר אליי, שאתה אומר אליי שאו בחיקך, תאמר לי, והיכן אמר לו, כן, לך נחה את העם, ואומר ויצווים לישראל, על מנת שיהיו סוקלים אתכם ומחרפים אתכם. גם בפרשת דברים, פרשת דברים, איך אעשה לבדי תוככם ומעשיכם ורבכם. א' י"ב. תוככם מלמד שהיו ישראל תרחנים. היה אחד מהם רואה את בלדינו נוצח בדין, אומר, יש לי עדים להביא, יש לי ראיות להביא, מוסיף אני אליכם דיינים. אז אמר המחת הקודם. ומעשיכם מלמד שהיו אפיקורסים. הקדים משה לצאת, אמרו, מה רבין אמרם לצאת? שם האנוש שפוי בתוך ביתו, לא מסתדר עם אשתו. איחר לצאת, אמרו, מה רבן אמרם שלא לצאת? מה אתם סבורים? יושב ויועץ עליכם עצות רעות, וחושב עליכם מחשבות. ורבכם מלמד שהיו הוגנים. בעברית, קוטרים, מתלוננים. תרחנים, אפיקורסים ורוגנים.
זה היה בפסוק י' ב'. פסוק ת' ו'. ויקח את ראשי שבטיכם. מה זה ויקח? לוקחים ביד. ראשי. משחטים בדברים. שכנעתי אותם. אשריכם. על מי באתם להתמנות? על בני אברהם, יצחק ויעקב. על בני אדם שנקראו אחים ורעים. חלק ונחלה. וכל לשון חיבה. כאלה חמודים וטובים. ואחים ורעים וחיבה. מה, רשי תדבב לא קרא רשי יהודה? איזה זיכרון חסר. זה לא סותר. הם תרחנים, והם אפיקורסים, והם רוגנים. והם אחים ורעים, חלק. נחלה, וכל השם חיבה. כמו שאחד אומר, הבן שלי, והיין מבלבל במוח, לבוקר הזה. תשובה, תאהב אותו. זה הבעל שם טוב. הבן שלי יצא לתרבות רעה. תאהב אותו. אני אוהב אותו. תאהב אותו עוד יותר. מי ששואל אותי, אני אומר לו את זה ואני מוסיף. היה אדם כזה שהבן שלו יצא לתרבות רע, והוא אהב אותו. אתם יודעים מזה? לא. יצחק אבינו ועשיו. יצחק אוהב את עשיו. גם הרמב״ם, בהלכות סנהדרין, קפה, בית. מינוי דיינים וכולו מנהיגים. וסובל, תורח הציבור. ומסען כמשה רבינו. כאשר איזו מקללים וסוקלים. פעם היה איש ציבור. שקיללו אותו, עשו לו צרות צרורות. אחד ממנהיגי גוש אמונים, טלפנתי אליו, אמרתי, מה אתה לא יודע? על מנת שיהיו סוקלים אתכם, מקללים אתכם וסוקלים. ואותך רק מקללים ולא סוקלים. סימן שאתה לא מנהיג טוב, ובאותו אני אשתדל שיזכרו אותי. נכון. היה אבא בא אל הרב ציודה אמר, הבן שלי לא שומע לי. זו תופעה מאוד נדירה. הבן שלי לא שומע לי. אמר סבלנות. כן, אבל לא רוצה לשמוע. סבלנות. ואז זה יתיישר, סבלנות. אבל אין לי סבלנות. מה אני, איך אני קונה סבלנות? ענה לו, בסבלנות. גם כדי להגיע למידת הסבלנות, צריך סבלנות. כן. צריך סבלנות. כשהיה צריך למנות מלך, אחרי שלמה המלך, אם תהיה עבד לעם הזה. טוב, כן, זה הפתרון. סבלנות, אהבה, לא להתעצבן על עם ישראל. כמובן, זה לא אומר שאין מלחמת דעות, ודאי יש מלחמת דעות. זה לא אומר שאין מלחמות פוליטיות, ודאי יש מלחמות פוליטיות. אבל זה סבלנות, אהבה, הכל יסתדר. אבל באמת, למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה? אם הכל יסתדר מיד, כל דבר, אז זה ניסיון, אז זה בחירה חופשית. אבל כלל גדול שאנחנו מכירים. הקדוש ברוך הוא מביא ניסיון, רק ניסיון שאפשר לעמוד בו. אחרי זה נקרא בביטחוניה עם בריאותיו, מכניס אותנו במצבים בלתי נסבלים. ואחר כך מעניש. כל ניסיון אפשר לעמוד בו. אבל לפעמים אנחנו לא עומדים בו. אז הוא עושה, איך קוראים לזה? בווייז, שינוי דרך. איך קוראים לזה? מה?
יש איזה ביטוי. חישוב? חישוב מחדש. חישוב מסלול מחדש. מה, כזאת משנה דעתו? לא. זה מתוכנן מראש. היינו צריכים להיות במצרים 400 שנה. קיצר ל-210. ראה שאם נשאר עוד, לא יישאר מאיתנו כלום. הגענו למתת שערי תומה. עוד שער אחד לא נשאר כלום. נכינו קיצר, 400 ל-210. אבל יש איזה קושיה. הרי צריך 400. זה לא סתם. כן. אז עכשיו חסר תיקון? לא. הוא דחס ב-210 את הניסיונות של 400. לכן כל כך קשה. יותר מהר, יותר קשה, אבל יותר מהר. דחס. אז לא להקשות קושות על הקדוש ברוך הוא. שהוא מכביד בצורה נוראה. אבל זה מקצר את התקופות. טוב, למדנו דברים חשובים מאוד. הכל חשוב.